אנשים, מה קורה? עוד שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את טאג האחות. טאג, the sibling sister tag בקיצור, שבעצם היא לא אחותי התאומה, ברור שהיא תאומה לי, אבל בוא נגיד שהיא מאוד תאומה לי, מאוד דומה לי באופי מכל האחיות, אז חשבתי למה לא לעשות איתה את הטאג הזה. מי שלא יודע, זאת יעל, זאת לא סיוון, למרות שהן לא כאלה דומות. אז יעל, טוב, בוא נתחיל בשאלה הראשונה. מי הכי גדולה? את. נכון. נכון. טוב, אני והנכון שלי. וואו. זיכרון מצחיק ביחד. וואו. יש הרבה, אבל לא מרבה לזכור אותה. לא יודעת למה. כאילו, הוא שואלת בני לבן סיוון, לא הייתי מורה סוחר. הסרטון שעשיתי קודם. הסרטון אתגר הלחישות. אם לא ראיתם, אז תראו. בקופסות המידע למטה. ויכוח שאת מאוד זוכרת. שלנו כאילו. את זוכרת? כאילו, ויכוח שלנו שאת זוכרת ממש. את זוכרת אולי? אני? לא יודעת, יש הרבה קטנים, אבל לא היה איזה משהו גדול. כן, אבל את עכשיו בצבא, אז כאילו... עם מרבים ומלבד. לא, אני בעיקרון לא רבה איתן כמעט. כאילו איתן, עם יעל, עם... רגע, את כן רצית לבוא למסע קומטה שלי. כולנו רצינו. כן? לא, סיוון אבל... לא, אבל לא קשור, כולנו. סיוון לא יכלה כל כך? אבל אני לא יכלתי. גם אני לא יכלתי. בגלל בית ספר. בסדר, נו, מה את רוצה? אנחנו מה אינש... אבל בסדר, ביטל לו ואז עשיתי וקיבלתי מהר בבוחל כמו תמיד. האם אתן רבות עכשיו? ריב אחרון שהיה לכן? אז לא, ולא זוכרות. איזה צג משעמם זה יוצא, כאילו. לא, אין לנו ריבים, בסדר. כן, מה זה השאלות האלה? הוא מושלם בינינו. טוב, תראו תמונה ישנה שלכם ביחד, אז כמובן, איך נראה להם את התמונה? תשימי על המסך, כן. אה, תודה. שזה מיליון, לא? טוב, מה ההודעה? או, הפלאפון. מה יש לי? אני כל הזמן מפילה אותו. מה ההודעה האחרונה ששלחתן אחת לשנייה? תביא את הפלאפון שלך. בוא נראה מה שלחתי לך. בוואטסאפ או ב-SMS'ים לא שלחתי לך אף פעם? כן, לא, רק בוואטסאפ. כן, רק בוואטסאפ. וגם זה בקושי. בוא נראה. יעל צ'ר. יעל מצאו. אני אגיד מה זה שלחתי לך, מה אתה יודע מה אני שלחתי. זה את שלחת לי תמונות מהמסע קומטה. כן? כן. אז אני שלחתי לה תמונות מהמסע קומטה. אבל... טוב, הדבר האחרון שאני שלחתי לה, רשמתי לה במחלקה 2 זאת שכתבתי עליהם. ואני מה שרשמתי ולא כאילו שלחתי תמונות זה חמה ופחי פחי. כן. בקיצור, שאלה הבאה. כל חדשות של קריינות יש לי. האם אנחנו קרובות? כאילו, קרובות אחת? לא. סתם, אני יודעת. האם את מרגישה שאת קרובה אליי? כן. ומה את מרגישה לגבי זה? יש משהו. אני אוהב את בך, אבל אני לא יכולה לקבל אותך, כן, את אחותי. שי. מה הדבר אחד שמעצבן בך בשנייה? כאילו, מה מעצבן לי בך? טוב, לי יש בעיה כללית, שאני מתעצבנת בקולות ובפרצופים, אז כאילו, נגיד שבסרטונים יש לך את עושה, אני כזה... נה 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 הלאה, למרות שאני אוהבת את הסרטונים, אני פשוט כזה, יש לי איזה בעיה עם זה. אז מה שמעצבן לי ביעל, זה שהיא באמת מתעצבנת מדברים קטנים, וזה מעצבן, כי אז היא מתחילה להתחרפן. היא כאילו שומעת קול מעצבן, ואז היא ישר כזה, וזה כזה, באמת יעל, באמת.
תזרור לי את המוח שלי. צריך לעשות שיחה בינינו. יש איזה משהו שאנחנו עושות ביחד? סרטונים. נכון. וואלה, טה-טה-טה-טה. מה? מה אמרתי וואלה? וואלה? וואלה, טה-טה-טה. וואלה, סבבה. אין עוד דברים שאנחנו עושות ביחד, אנחנו עושות מלא דברים ביחד. כן, אבל כאילו כרגע אנחנו עושות סרטון. במה אנחנו תחרותיות? שאנחנו תאמת לא תחרותיות בכלל, אנחנו תמיד מפרגנות אחת לשנייה. יש משהו שאנחנו תחרותיות. אם היינו אולי באותו גיל, נגיד, אני וסיוון, אז כן היה איזה משהו, אבל לא, כאילו לא באמת, כאילו הרגשה, אבל לא יודעת, אני חושבת שיש בלילה תחרות. כן, גם אני חושבת. אין, נגיד, נגיד היה לך את הצילומים האלה, אז ואמרת שאת לא יכולה ללכת, אז אני הייתי כזה ממש עצובה ממש, ואז שאומרת שאת כן יכולה ללכת, אז אני ממש שמחתי, ודיברתי גם עם החברה שלי כזה, כאילו בבית. לא אוהבת נגיד. סתם חשוב שתצליחי, זה כזה, בנחים לא. עכשיו הצופים, בני 14. כן, כאילו, לא, פשוט לא, מה, אני פנופילית? כן, ואני בקטע של בני 20. בחור. כן. אולי של One Direction, אבל לא. סתם, לא באמת. איך תמיד את מכניסה את One Direction? קצת מתחית אבל, לא? כזה, לא. תמיד שיש סרטון איתה, הם איך שהוא קשורים. אני לא באמת באתי, לא משנה. את בכל הסקרות. לב, לב, לב. מה הדבר אחד שאת יכולה לעשות, אבל אני לא יכולה לעשות, ואני יכולה לעשות, אבל את לא יכולה לעשות? תתחילי את. זה קשה. נראה לי את לא יכולה. האמת ששתינו שרות, שתינו משחקות, שתינו רוקדות, שתינו... אולי אני לא יכולה להשתמש בנשק, ואת כן. סתם, זה כאילו הכי קל, כי גם כאילו שאתם בפרש גילאים. בגלל זה, כי את פה עכשיו, אבל אני לומדת את זה. כן, נכון, את תדעי בעוד כמה שנים להשתמש בנשק, ואני כנראה בחיים לא יודע איך לנגן על גיטרה, כי את יודעת לנגן על גיטרה, אני פעם... את פעם לומדת אבל. כן, אבל אני גרוע. לא, זה המורה שלך זה שלא היה. לא, פשוט הפסקתי באמצע, אבל לא משנה, אני לא יודעת לנגן על גיטרה, אז... כן. אני פשוט ממש מנגנת בגיטרה בסרטונים. אוקיי. אני נותנת לה לי אנרגיה. למרות שתגידו לה שהיא צריכה להתחיל לעשות את זה. לנגן ולשיר. בו זמני. עשיתי. סורי, אני אכבד את זה. וואי, איזה שאלה! מי נראה הכי טוב? מיכל. מה, את אמיתית? אני תמיד אומרת, תראי את השיניים שלי! אין לי! לא, לא. דבר ראשון, שתינו נראות די דומה. אי אפשר ממש, אבל כאילו... אנחנו די דומה. כן, לא, אבל לא יודעת, אי אפשר ממש... ואני חושבת שזו שאלה מפגרת. כן, אי אפשר להשוות בין בריא. נכון, יעל מהממת, כל אחד יפה בדרך שלו, ואני לא אתחיל עכשיו עם המשפטי חוכמה שלי. לא, אבל זה אמיתי, זה באמת נכון, כאילו כל אחד באמת יפה בדרך שלו, גם אם אני לא סובלת את הבן אדם, הוא איכשהו יפה. איך סלין עכשיו את השיר שלה? Who said you're not perfect? Who said you're not worthy? קיצר זה. ושאלה אחרונה, מי הכי כישרונית? לפי דעתי? את. לא, ברצינות שאת. לא, לא, לא. תקשיבו, א' יעל שרה מהמם. מה זה קשור? אבל גם יעל יודעת לשחק, והיא מנגנת על ביצוע, כבר אמרתי את זה. אבל גם את את אותם דברים. יש לנו את אותם כישרונות, אז זה לא יפה. אני שונאת שמשווים בין אנשים, כאילו, אם יש השוואה כאילו רצינית, ונגיד אני לא אוהבת אותו בן אדם, אז אני משווה כי אני לא אוהבת אותו. אבל אם כאילו משווים בין חברה לחברה, או בין אחות לאחות, זה כאילו, למה? באמת אנחנו עושות את אותם דברים, גם היא כותבת שירים, גם אני כותבת שירים. גם כאילו, הכל אותו דבר, אז... גם סיפורים, אני זוכרת שפעם קראתי את זה. יואו, סיפורים שפעם קראתי. אוי, יאל. טוב, קיצר, זה כל הטאג, זה סיבלינג טאג. אז מקוות שנהנתם, שיהיה לכם יום נפלא. שוב פעם, תרשמו לערוץ שלי, אל ושל אחותה סיוון ואלין. חברה שלהם, וזהו. עד סיוון. ביי. עד סיוון. ביי.